בדקות הקרובות אני אנחה אותך בתהליך מדיטציה מודרכת שמטרתו הטמעה של מחשבות חיוביות ומקדמות. התהליך מתבצע במצב של רגיעה. השליטה בתהליך נמצאת בידיים שלך כל הזמן. בכל רגע שתרצי, תוכלי לחזור למודעות מלאה, פשוט על ידי כך שתפקחי את העיניים. לפני שנתחיל, עלייך להכין את הסוגסטיות שתרצי להטמיע בחשיבה ובתת המודע שלך. עכשיו, מצאי מקום בו תוכלי לשבת או לשכב ללא הפרעה ב-10 עד 15 הדקות הקרובות. נתחיל בהתמקדות פנימה. נשמי 3 נשימות עמוקות, כאשר את שואפת דרך האף ונושפת דרך הפה באיטיות. עכשיו, מקדי את המבט שלך בנקודה כלשהי שנמצאת לפנייך, מעט מעל לקו העיניים שלך, כך שהמבט מופנה מעט למעלה. המשיכי למקד את המבט בנקודה. בעודך ממשיכה להתמקד בנקודה, הרחיבי את טווח הראייה שלך ב0.5 מטר לכל צד מצידי הנקודה. מצוין. המשיכי להתמקד באותה נקודה, תוך שאת מרחיבה את שדה הראייה שלך למטר מכל צד של הנקודה. כך שאפילו שאת מביטה בנקודה, את מבחינה בכל מה שקורה גם מסביבה. המשיכי להתמקד בנקודה והרחיבי את שדה הראייה שלך ל-180 מעלות. ייתכן שתוכלי להיות מודעת גם לדברים שקורים מאחורייך. היכולת הזאת הולכת ומתחזקת בכל פעם שאת חוזרת על התרגיל הזה. בעוד את ממשיכה להתמקד בנקודה, צייני לעצמך 3 דברים שנמצאים בשדה הראייה שלך. ועכשיו, 3 דברים שנמצאים בטווח השמיעה שלך. ועכשיו, 3 דברים שאת מרגישה. נחזור על התהליך. שימי לב ל2 דברים שנמצאים בשדה הראייה שלך. ועכשיו, ל2 דברים שנמצאים בטווח השמיעה שלך. ול2 תחושות שאת מודעת אליהן. ופעם נוספת ואחרונה, שימי לב לדבר אחד שנמצא בשדה הראייה שלך, לדבר אחד שנמצא בטווח השמיעה שלך, לתחושה אחת. אם העיניים שלך עדיין לא עצומות, אז עכשיו יכול להיות זמן טוב לעצום אותן. כעת נעבור ליצירת רגיעה בגוף. מקדי את תשומת הלב שלך בבעונות הרגליים.
דמייני תחושת חום נעימה שמתפשטת בכפות הרגליים שלך. תחושת החום מלווה ברגיעה. היא ממשיכה להתפשט בגופך אל השוקיים, דרך הברכיים, אל שרירי הירכיים, אל שרירי הבטן והחזה. תחושת הרגיעה מגיעה לזרוע ימין ולזרוע שמאל שלך, מתפשטת דרך המרפקים ועד לקצות האצבעות של כל אחת משתי הידיים. תחושת הרגיעה עולה לכתפיים, לעורף, לגב. היא מגיעה לשרירי הקרקפת, אל המצח, אל העיניים והאף. שרירי הלחיים רפואיים, הלסתות רפואיות, שרירי הסנטר והצוואר רפואיים ומשוחררים. כל שרירי הגוף מבעונות הרגליים ועד הראש מלאים ברגיעה שרק הולכת ומעמיקה. אם יש מקום בגוף שעדיין אינו רגוע, פשוט אמרי לו רגיעה, רגיעה, רגיעה. בכדי להעמיק את הרגיעה עוד יותר, אני אספור עכשיו מ5 עד 0. עם כל ספרה שיורדת, תשקעי לרגיעה עוד יותר עמוקה. כאשר אגיע לספרה 0, את תהיי במצב של רגיעה עמוקה. 5. את מרגישה שלווה ורגועה. 4. את מאפשרת לעצמך לשקוע לרגיעה עוד יותר עמוקה. 3. את שוקעת עמוק יותר ויותר למצב של רגיעה. 2. את מאוד רגועה. 1. את שרויה בשלווה עמוקה. 0. עכשיו זה הזמן להגיד מספר פעמים בקול בטוח ואופטימי את הסוגסטיות שהכנת מראש. מצוין. עם כל תרגול, בכל יום, את נכנסת לרגיעה מהר יותר ועמוק יותר, ומשתמשת בזמן הרגיעה להשגת מטרותייך ולחיזוק תחושת הביטחון והרגיעה שלך. כך שבכל יום ובכל מובן, חייך משתפרים יותר ויותר. כל הדברים שאמרת נועדו לשרת אותך ולשפר את איכות חייך. מסיבה זו, הם יחלחלו עמוק לתת המודע שלך ויבצעו את השינויים הנדרשים לשם השגת רצונותייך ומטרותייך. בעוד רגע אני אספור מ1 עד 5. כאשר אגיע לספרה 5,
את תרגישי מצוין, ערנית, כמו אחרי שינה טובה. 1. קחי נשימה עמוקה והתחילי את החזרה למודעות מלאה. 2. קחי נשימה עמוקה נוספת. 3. התחילי להרגיש את הגוף שלך מתמלא ביותר ויותר אנרגיה. 4. הימתחי, הניעי את הרגליים והידיים שלך. 5. את מרגישה מצוין בכל מובן. פקחי את העיניים.